אנחנו ממשיכים בעדכון היומי ממעל המחאה בקריית שמונה, יום לפני הדיון בבית המשפט, ובלי מים וחשמל. ליאת לוי כהן, כתבתנו, ביקרה שם בצהריים, וגילתה שזו לא השעה הכי תוססת לביקור. ליאת. אז אחרי ששלישום נאלצו תושבי המחאה בצו בית משפט לנתק את החשמל והמים, היינו כאן בצהרי היום ומצאנו מהל נטוש. המחשבים קבועים, האוהלים ריקים, ורק אותי אישרו לשמור על הציוד. אם אני כבר כאן, לפחות שאבי תועלת. אחרי כשעה קלה הגיע גבי, אחד מפעילי המאבק, שיתקן אותנו בהחלטות של אספת העם הגדולה שנערכה במאהל אתמול בערב. באמצע תהליך שאנחנו רוצים לגבש איזשהו הסכם פשרה עם העירייה, מתוך תחושה של רצון טוב. אחד הפעילים, דני זמיר, עורך דין, מאוד עוזר לנו בעניין הזה. ואתמול אנחנו ניסינו להגיע לאיזושהי הסכמה על הסכם פשרה כזה, דיון ארוך מאוד של 5 שעות. הפעילים אינם תמימי דעים, יש כאלה שרוצים ללכת עם המאבק הזה עד הסוף, ואחרים שחושבים שאיזשהו הסכם פשרה עם העירייה אולי יכול להציל את המצב. גם תושבי קריית שמונה מן הסתם משמיעים דעות שונות בנוגע לעתידו של מעל המחאה. להעשיר אותם, הם עוזרים לקהילה, עוזרים למטרות חשובות, למטרות טובות. וזהו, שישארו, שימשיכו להיאבק על זה. שיפנו אותם, סתם מרזיקים שם המקום וזה כבר לא לעניין לעבור משם ולראות איך שזה נראה. אם אני הייתי במקומם, במקום מי שמחליט, בהחלט הייתי מאפשר להם להביע את מחאתם ככל שניתן. הם לא מפרים לדעתך? ממש לא, לאף אחד. מחר בבוקר יתקיים הדיון הגורלי בבית המשפט, ובו יתבשרו המצדדים והמתנגדים על עתידו של מעל המחאה האחרון במדינה. אפשר לעצור אנשים, אפשר לזרוק אוהלים, אבל אי אפשר לעצור את הרעיון, אי אפשר לעצור את החתירה לשוויון, את החתירה לצדק. זה דברים שישארו פה גם אחרי צו פינוי כזה או אחר.